ומה אם אזדקן לבד? ומה אם אחלה? ולאט לאט אאבד את עצמי? יצטרכו להחליט החלטות בשבילי. איפוך להיות בת אדם אחרת. ככל שאדם מזדקן, יש לו פחות ופחות רצון לצאת מהבית. אבל ברור דבר אחד, שאישה שלא נמצאת מחוברת לקשר משמעותי, של אין לה קשרים של חברות, של נשים שבאמת יכולה להיות ממש ממש בעונג איתן, בדרך כלל מצבה שהבדידות מביאה יותר דיכאון, יותר מחלות, יותר הכל. בדידות היא אחת הבעיות הגדולות של הזקנה. בשלב הזה של החיים, המסגרת המשפחתית משנה צורה. פעמים רבות כבר אין פגישה טבעית בין אנשים, ברחוב, בעבודה. נשים עדיין מרגישות צורך בקרבה ומחפשות אותה בדרכים אחרות. בכנס של ארגון נאורה, נשים מבוגרות עסקו בקהילה כפתרון לבעיית הבדידות. הזקנה זה תהליך טבעי. אנחנו לא יכולים לעצור את זה, למרות שהאינטרנט מלא אנטי-אייג'ינג, גוף מזדקן. תהליך טבעי, בנות. אני מסתכלת על עצמי ואני אומרת, אוקיי, אני סבתא ואני אימא ואני עובדת ואני מטפלת, אבל מי הקהילה שהייתה או אלה הקהילות, איפה אני רוצה להיות ואיפה אני רוצה להרגיש הכי הכי אני, הכי להיות עצמי, לקבל את זה שאני לא צריכה להוכיח לכם שום דבר. שאני לא צריכה לעשות כאן משהו, אני לא צריכה... לא, אני. והדבר הזה הוא אדיר. כשאנחנו מתחילות להוריד את כל התפקידים שלנו ולשאול את עצמנו, היום כאישה זקנה, מקומטת קצת, ושמעתי ולא שמעתי, וקצת צולל, וקצת צריכה פיפי כל 5 דקות, ואנחנו צוחקות, ויכולות להתבטח על הדברים האלה, ולקבל את כל השינויים שאנחנו עוברות. הבנות שהיו חברות שלי עזבו את העיר לטובת הטבע, החיים האקולוגיים והאכילה הנכונה. אני בודדה. אני לא צוחקת, אני ממש בודדה. אני לא אדם שנוכל להציג אידיאולוגיות, כי לא רכשתי. אני לא אקטיביסטית, אני דואגת לתחת שלי עם כל הכבוד. שיהיה עם מי לצאת, שיהיה עם מי לטייל, שיהיה עם מי להזמין ליום שישי לארוחת ערב, הילדים עזבו את הבית. במהלך הכנס, נשים העלו רעיונות לסוגים שונים של קהילות. הראל השדמי דיברה על קהילות הקשורות לתחומי עניין משותפים, ואילו מאיה בולצמן על קהילות של נשים השונות זו מזו. אבל במקום מסביב לעניין המשפחתי, אפשר לבנות קהילה מסביב לזיקה משותפת. למשל גיל. למשל זיקה של גיל. אנחנו נשים זקנות שרוצות ליצור לנו קהילה משותפת. או למשל קהילה של לסביות. קהילה של לסביות שמעדיפות. לחיות בינם לבין עצמם. החלטתי שהדבר הכי טוב זה בעצם שניפגש כמה נשים, כל אחת ממקום אחר. מהר מאוד הגיעו נשים מכל, מקיבוצים וממושבים ומכפרים, גם כן דרוזים, גם כן מוסלמים, גם כן נוצרים. כל אחת מאיתנו באה ממקום אחר ויש לה המון שונות. אוקיי, ואז בוא נראה איך אנחנו חוגגות את השונות הזאת, ולא איך אנחנו סובלות אחת לשנייה מעצם העובדה שאנחנו שונות. בנאורה כבר החלו לפעול למען יישום הרעיון של קהילה. אולי פעם ראשונה בהיסטוריה של המדינה באמת, שנשים מבוגרות היום פועלות למען עצמן, שהן עושות את הכל כי הן מבינות שהחברה לא יכולה להכיל ולא יכולה להחזיק את האחוז האדיר הזה של נשים. שהולך ומזדקן, הולך ומזדקן, שהיחס לנשים מבוגרים, בחוץ בטיפול שלנו, בהורים שלנו, למדנו הרבה מאוד לראות שזאת טרגדיה, ולנו זה לא יקרה. אחד מהדברים המרכזיים שעשינו, זה להתחיל לבנות תשתית למגורים אלטרנטיביים לגיל מבוגר. בתי אבות לוקחים את הזקן והזקנה ושמים אותם כמו בבית חולים לחוד מהחברה. הקהילות שאנחנו מייצרים מתחברות לקהילות צעירות יותר, שמאוד רוצים להיות בקשר עם זקנות השבט, עם המבוגרים. הרעיון הזה של להיות חלק מקהילה ולייצר מקום שבו מבוגרים וצעירים חיים ביחד, זה הטבע שלנו כחברה. אנחנו לא שמים את המבוגרים באקווריום או רחוק מהמשפחה. אנחנו משתפים אותם בתוך הקהילה. זה חשוב לנו.